למה אנחנו, בני האדם, מתכננים לפרטי פרטים חודשים מראש, סוף שבוע קצר בחול, ואנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים, שיהיה בבופה, בבריתה של הקטנה. אבל כשיש לנו עשרות שנים להתכונן לדבר הכי חשוב בחיים שלנו, אנחנו פשוט חסרי אונים. נכון שעכשיו בא לכם לדלג על הסרטון הזה ולחפש איזה משהו מתוק באינסטוש? סוף העולם. מתחילים. שקט על הסט, שקט על הסט, אוקיי. אז כדור הארץ מתחמם, הקרחונים נמסים, מגפות, מיליוני פליטים, התמוטטות, כלכלות ומשטרים, הרס הציוויליזציה, אנד אקשן! השנה היא... וואו, אחי, סליחה, אני... מה זה מציף רגשית? אפשר עוד פעם? בואו ננסה שוב. אוקיי, סליחה. תודה רבה. אוקיי. יאללה. משבר האקלים מתקרב ומאחוריך, הוא מתקרב אליך. תחשוב איך הדמות שלך פועלת, אנד אקשן! וואי, סליחה, זה מה זה? זה מציף אותי, אני מצטער. טוב, מניה, תגיד לי, אתה אמיתי? מה קורה? לא התכוננת, כלום. שלחנו לכם מלא תזכורות, הודענו לכם לפני המון המון זמן, מה הבעיה? פאקינג להיות מוכן! סליחה, אני גרוע. בגלל זה ארנון עזב אותי. די. מאמי, הכל בסדר, הכל בסדר. תקשיבו לי טוב, אנחנו דוהרים לקראת אסון. זה לא סרט אסונות, זה אסון אמיתי. די. משבר האקלים כבר כאן, זאת לא דעה, זאת עובדה. הקטסטרופה כבר התחילה, ואנחנו לא מוכנים בשיט. משנות ה-50 מזהירים אותנו שאם נמשיך עם הקרחנה שלנו, זה הולך להתפוצץ לנו בפנים. אז למה לא עשינו כלום עד עכשיו? אתם בטח תגידו דחיינות, כי דחיינות זה מאוד לייט-בק כזה וחסר מאמץ וכולנו בצ'יל וזה. תקשיבו טוב, דחיינות זה ללמוד למבחן ברגע האחרון, אז מקסימום נכשלתם, תצטרכו לעשות קורס קיץ. דחיינות זה להגיע לא מוכן לאודישן, מקסימום נכשלתם, תמשיכו למלצר. אדוני ירצה לשמוע על המיוחדים שלנו? לא. האמת שלא. אני רוצה להבין למה זה כל כך קשה לך, לי, לנו, לעשות משהו בקשר לזה. תרגיל בשיווק. נסו להציע לצרכן מוצר ששומר על הבריאות. קוטל חרקים ומזיקים, טעים להלאה, אבל גם אפשר להתכסות בו. ועוד משהו, על כל מוצר עשירי שתרכשו, תקבלו עוגיית מקרון! וואו, יותר מדי מסרים, נכון? איבדת אותי, אחי. לגמרי. גם למוצר הזה שלנו יש בעיה דומה. מצב החירום האקלימי הוא מושג כמעט מופשט. קשה להגיע להבנה מקיפה שלו. יש גם התחממות וגם זיהום וגם פגיעה במגוון הביולוגי, אסונות טבע, פליטים, שריפות, מגפות, הון, שלטון, תקשורת, אנרגיה מזהמת, פלסטיק, דגים מתים, וכמובן, כסף. והכל קשור אחד בשני, ובשלישי, וברביעי. תקלטו מספר. בשנה האחרונה פורסמו עשרות אלפי מאמרים אקדמיים בנושא. אתם קראתם אותם? אתם קראתם? כן, קורא. גם אני לא, ברור. אז זה... איך אפשר בכלל להתמודד עם המורכבות הזאת? צריך כמה דקות של ריכוז כדי להסביר את הסיטואציה. שירה שנייה. הלו, מאמי. כן. בסדר, יש משבר אקלים, אז מה? זה אומר שאנחנו צריכים לבטל את הדייט שלנו? דמיינו אקווריום שמתמלא במים. There you go. בכל דקה כמות המים מכפילה את עצמה טיפה אחר טיפה. איך אתם חושבים ייראה האקווריום אחרי 56 דקות? רבע מלא, חצי מלא. ובכן, תופתעו לגלות, כמו מחצית האנשים שמתו בניסוי הזה, שבדקה 56 המים עדיין בתחתית האקווריום, ורק בדקה 59 הם יגיעו לחצי. לחצי, לחצי. ואז יש לכם דקה לברוח. ביי. איך לא שמנו לב? מבחינה אינטואיטיבית לבני אדם קשה מאוד לתפוס התנהגות של מערכות שגדלות בקצב גידול מעריכי, אקספוננציאלי, ולכן קשה לשכנע אנשים שהסכנה מתקרבת. ומתי אנחנו מבינים את זה? רק שכבר מאוחר מדי. מה שמוביל אותנו לפתרון האנושי הקלאסי, השגור, הידוע, הדחקה, הכחשה, התעלמות. פאראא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 א
זה בידיים שלי, סליחה, יש ממשלה, יש משרד הבריאות, יש טלוויזיה, יש האום, מי יאסוף במקומי את נהוריי מהפעוטון? האקלים? נו, אז הם אומרים, המדענים, הם אומרים, המדענים. שבוע הבא, מה יהיה המזג אוויר, הם לא יודעים. אז הם יודעים להגיד לי מה יהיה בעוד 10 שנים בחייך. אם כל כך יודעים, שיגידו לי את המספרים של הלוטו. רייך, מה זה? זה פייק ניוז, פייק ניוז זה. מחקרים יש? מחקרים יש, הרבה מחקרים. תעשה גוגל, יש כל מיני מחקרים. סליחה, מי מממן אתכם? אתכם, מי מממן? זה אבוד. עברנו את הנקודת על חזו, זה... זה די, נו, זה... זה פשוט... זה מגיע לנו. זה מגיע לנו. עצוב. באמת, עצוב, עצוב מאוד. אפריקה תיעלם, אסיה תתפורר לחתיכות, אבל... אבל אני... אתה יודע, אנחנו... אנחנו נשרוד את זה, אנחנו נדליק מזגן, נסתדר, אנחנו מסודרים. אבל זה עצוב, זה עצוב, זה עצוב מאוד. שימו לב ליכולת האנושית לעשות הכל כדי להימנע מלהכיר במציאות המאיימת. בדרך כלל היכולת הזאת עוזרת לנו לאחוז בתקווה, אפילו בסיטואציות הכי קשות. אבל הפעם, הפעם, היא פועלת לרעתנו. כן, כן. מה שעוצר אותנו זה בעיקר אנחנו. אבל אתם יודעים מה? הסיבה האולטימטיבית שבגללה קשה לנו להתחיל, זה שקשה מאוד להתחיל דברים. ככה זה. קשה להתחיל לרוץ בפארק, קשה להתחיל דיאטה, קשה להתחיל לכתוב עבודה סמינריונית, קשה להתחיל לצחצח שיניים גם בערב. תודה רבה. וקשה גם להפסיק דברים, קשה להפסיק לאשר, קשה להפסיק לאכול בשר, קשה לשנות הרגלים. אבל הבשורה הטובה היא שיחד הכל הרבה יותר קל. כי כשיש מטרה משותפת, זה מאוד מעודד. היי, בנות, וזה ממלא אותנו באנרגיות של עשייה ואופטימיות. ופתאום אתה כבר לא פרט קטן וחסר השפעה, אלא חלק מגוף שהולך וגדל, הולך ומתעצם, והאקספוננט החרה הזה פתאום הוא עובד בשבילנו. אתם זוכרים שפעם ישנו במקומות ציבוריים, שנשים לא יכלו להצביע בבחירות, שבאמריקה הייתה עבדות, שילדים היו עובדים מגיל 10. תזכרו את הדוגמאות האלה טוב טוב, ואל תתייאשו. בואו, נתחיל לעבוד. קחו נשימה. And action! קבלתי? דבר איתי אחרי זה. כולם יתקבלו ותזכרו. אין תפקידים קטנים. Then you know why she's dead? Because she fucked with me. That's why. I don't care if she's my mom. She was a psycho. Okay, okay.